שלום, זה כלי החורש, ושאתם רואים העלים שלו בצורת לב, הפרחים שלו עדיין לא בפריחה. נכון, כי הם בעונה בכלל אחרת. אז הנה זאתי צורת העלים. בצורת לב. הנה. הנה הפרי שלו. אז אתם בטח שואלים למה הוא דומה כל כך לחרוב, בגלל שהוא גם ממשפחת הקטניות וגם ממשפחת החרובים, שיש לו טעמים בדיוק כמו החרוב. תראו את זה ממש מקרוב. זהו. די. כפי שאתם רואים, זה לא יכול להגיע מתישהו העץ כבר בוגר מ-6 עד 8 מטר. כן, משהו כזה, בערך, בממוצע. ודבר אחרון, יש לידו כל מיני נמלים וחרקים, ומחפשים מקום, גם להסביר מקום מוגן או בכדי אוכל. כן, כי אתם רואים שאפשר להוציא ממנו פה את המזון. הנה כאן, יותר קרוב. והנה גם יש לטאות שאם הם ירצו הן יכולות להיות כאן. חרשים. כן, ופה יכולות להיות, וליד זה יכולים להיות גם דבורי עכביש, כי הם שים את זה גם. כי הם מחפשים סביב זה את הנמלים. בדיוק.